אולפני לירון, אולפן הקלטות מקצועי ברמת גן. רוצים לתת שיר במתנה? רוצים להגשים חלום ולהקליט שיר? נשמח לראותכם באולפני לירון. התקשרו עכשיו והזמינו מקום עוד היום. שככה פתאום זה נגמר, חשבתי שעוד נדבר. עשית את עצמך לא שומעת, נתת לי להתפורר. מתוך הרמת השברים שבלב אספתי את מה שנשאר. מיליון פעמים כבר אמרתי אוהב, יותר מזה אי אפשר. תגידי, מי יכול לאהוב אותך יותר? תגידי, אם יש עוד אהבה במקום אחר? תגידי, כבר ניסיתי הכל, זה לא עובר. תגידי לי רק אם אפשר לאהוב יותר. היית אמיתית עכשיו הדמיון, הפכת לחלום לבן. אולי זה בכלל לא קורה לי, אז למה אני עוד כאן? אם את לא לבד, מצאת לך אחר, כזה שאותך יואב. תגידי את זה בשתיקה ארוכה, עשי שזה לא איתך. תגידי, מי יכול לאהוב אותך יותר? תגידי, אם יש עוד אהבה במקום אחר? תגידי, כבר ניסיתי הכל, זה לא עובר. תגידי לי רק אם אפשר לאהוב יותר. יש עוד אהבה במקום אחר. תגידי, כבר ניסיתי הכל, זה לא עובר. תגידי לי רק אם אפשר לאהוב יותר. תגידי, מי יכול לאהוב אותך יותר? תגידי, יש עוד אהבה במקום אחר. תגידי, כבר ניסיתי הכל, זה לא עובר. תגידי לי רק אם אפשר לאהוב.